מה שואלים מארץ עצמו למציא את הרי זה שקר? ידוע עד עיקרי החי שמחה יוסי. אדם רואה את החיצוניות, את המציאות, אבל זה שקר, זה לא זה, לא זה המציאות. אנחנו לא רואים את האמת, לא רואים את דבר הווי, אבל האמת היא שדבר הווי זה העיקר, זה טופל רק. אז אוהלים משקר, מה זה שקר? מה שאנחנו רואים זה השקר, זה לא פשוט אוהלים משקר, יש עולם, זה לא שאין עולם. זה יש אוהלים מר את עצמו, תא לעצמך, דוגמה, מעברר, כן? אתה רואה מעברר הולך. זה סך הכל שלוש חתיכות שמתמש. אבל מתי שזה הולך, אתה חושב שזה... כן, כמו צלחת, כן? לא מכיר מסתף כל כך מהר, אתה רואה את הצלחת. אבל זה חיזה סיניים, זה לא נכון. אותו דבר גם פה. ברוך מחמה בכל רגעת עולם, אם אתה מעיט את המעברר, זאת אומרת, רגע, עוד, שלוש חתיכות סך הכל, יש פה מולך חורים. אם הקשבור חורי מעיט את הדבר הוויה, אז אם רואים, רגע, זה דבר הוויה, זה פה מולך חורים, אין מעולם בכלל, זה כל מולך חורים. אבל כאילו שמסתובב מאוד מהר, הדבר הוויה, כל מה מהווה, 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 ואתה עדיין רואים, כזה חזק. אף אחד לא מפחד ללכת ברחוב, אה? לא הפחד שיפול. אבל זה שקר. המציאות, שנראה מציאות חזקה, יציבה, זה לא נכון, זה השקר.